כולם, מייק קיימתי, משהו חשוב, חשוב, חשוב. א', דברים שקשורים בקשר לסדנאות, מאוד חשוב שתקשיבו, והכנתי עכשיו משהו מטורף. אני ממש ממש הולכת להראות לכם משהו. יצאתי, איך אומרים? יצאתי מהקופסה. ניסיתי ועבדתי, ואני לומדת המון טכניקות חדשות. יש עכשיו המון דברים חדשים ברנבולום, ואת הדברים האלה אני רוצה ללמד אתכם בסדנאות. זה דברים שמאוד קשה ללמד בווידאו. יש המון טכניקות. למשל, אנחנו עושים עכשיו, גם אני רוצה להראות לכם כמה דברים מגניבים חדשים, ולמה אני מראה לכם את התמונה של Ghostbusters. אהה, רמז רמז, באו איתי להרפתקאות, מייקי אנטי. קודם כל יש לנו פה, אתם לא יודעת אם ראיתם את הסרט, ואם לא, כדאי, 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 זה אחד הסרטים שהכי אהבתי שהייתי ילדה, Ghostbusters. זה סרט חמוד לילדים, הוא לא מפחיד, בטח לא היום עם הטכנולוגיה. אולי, אולי, גיל, אולי מישהו בן 5 זה לא מתאים לו, לא יודעת. אבל יש את הגוסט הזאת שהייתה אוכלת שם וזוללת נקניקיות. יש קטע אחד שתמיד פחדתי בספרייה עם הרוח רפאים. הנה הוא, הגוסט הזה. אז רציתי לעשות אותו מגומיות, אבל לא רציתי, רגע, לא רגע, לא רציתי לעשות אותו, זה גם כבר גדול דרך אגב, אבל עדיין לא רציתי לעשות אותו קטן כמו זה. יכלתי לעשות מיניאטורי. רציתי לעשות אותו כבר גדול. משהו מטורף. אז לפני שאני מראה לכם, קצת יצא לי בטעות, הצצתם? לפני שאני מראה לכם, אני רוצה להגיד שיש לנו סדנאות השבוע ונשארו קצת מקומות. נשארו בערך בין 4, בכל סדנה, בערך 3 מקומות פנויים. כדאי, כדאי, חבר'ה, זה לא סדנה רגילה, זה חוג של שתי מפגשים. אוקיי? זה חוג של שני מפגשים, זה חוג של שעתיים כל פעם. מה שלומדים שם זה טכניקות. למשל, דוגמה, יש לי פה את איש הוגיה, אני לא יודעת אם עוד הראיתי אותו, את איש הוגיה, אוקיי? וקודם כל, זה, הגוף שלו הוגיה עצמה, זה לא כאילו בנוסף. עכשיו, יש פה טכניקה לעשות את איך עושים את העיגול. יש 3-4 אופציות איך לעשות עיגול. איך אני עושה את הפנים שיהיו קצת יותר שמנות? יש כמה סוגים, יש עכשיו טכניקה חדשה שסורגים מבחוץ, יש המון טכניקות, איך אני עושה יד שמנה, איך אני עושה רגל מעבר לקו. בעצם הרעיון הוא, לפי קצב הקבוצה כמובן, ללמוד טכניקות, לא רק לקחת ולעשות דמות. וברגע שיש לי את הטכניקות, אתם יכולים להגיע הביתה ולראות משהו שאתם אוהבים ולנסות ליצור אותו לבד. וזה מה שהרעיון של הסדנה. זה לא, זה חוג, אני יותר קוראת, החוץ של שני מפגשים, זה לא סדנה רגילה כמו שהייתה לנו. ואתם יודעים, גם הסדנאות הרגילות וגם עכשיו, גם אנחנו לומדים לאט לאט איך לשכלל את זה, איך להכין את זה נכון יותר, איך לבנות את זה טוב יותר. אז באמת הדברים האלה משתנים עם הזמן. מסדנה לסדנה אנחנו לומדים יותר טוב, אנחנו משכללים את זה יותר, בחינת מקום ובחינת הכל, הכל משתנה. עם הזמן זה הולך ונהיה יותר יותר משוכלל, יותר טוב. אז באמת אני ממליצה מאוד, אני שמה פה את הלינק גם בדף הפייסבוק שלנו, את הלינק פה למטה, תיכנסו דרך החנות לוק, תירשמו, אוקיי? מאוד מאוד כדאי, באמת לא נשאר במקומות, ואני רוצה שיהיה לנו כיף ביחד ובאמת שווה. ותאמינו לי, יש הרבה הרבה דברים שאני עושה מאחורי הקלעים שאתם לא יודעים בשביל זה. אז מאוד כדאי להגיע. זהו, קודם כל, אז יש לנו פה את המרוגיה החמוד הזה, זה לא מקורי שלי, אבל אני שיניתי את ההוגיה, עשיתי את זה הוגיה צ'וקלט צ'יפס, הוגיית M&M. זהו, אני מאוד מאוד מרוצה ממנו. דרך אגב, הוא גדול יותר מהרגיל, וזה הלום אחד. זו טכניקה שאפשר לעשות דמויות גדולות, כן? אבל איך עושים את הדמויות הגדולות במקום שתי לומים? הלום אחד, על מכשיר אחד. עכשיו, למה שכולנו חיכינו, Ghostbusters, אני מתה גם לחולצה כזאת, אני חייבת להשיג כזה. מוכנים? מוכנים? יש אותו בכל מיני וריאציות, אני גם, אני חושב שיש לו גם עיניים צהובות פה. מוכנים? 3, 4, ו... חבר'ה, אני רוצה שתבינו כמה הוא גדול. אני לא מאמינה. יש לי פה שתי, לא פשלות, שתי טעויות קטנות, אבל עשיתי את זה פעם ראשונה. שימו לב לידיים. עשיתי את זה פעם ראשונה. שימו לב שעשיתי לו גם שיניים, עיניים. יש לי גם שיטה שהחלתי לעשות את זה אפילו יותר דק, אבל לא היה לי מקום במכשיר. זה כבר עלה על גדותיו.
אז באמת, רגע נשים פה את כל החבר'ה שלנו, אז באמת זה חיסה לי כמעט חצי חבילה ג'לי ירוק. בכלל כל ג'לי זה פשוט מדהים, זה כל כך יפה, אני צריכה רק לצבוע את העיניים, לעשות לו עיניים כאלה, למרות שגם זה יפה ככה, בלי נקודה, אבל נעשה לו נקודה. חבר'ה, זה עצום. עכשיו אני כל הזמן, ואני עליתי על זה איך לעשות את זה כל כך גדול, שזה עוד טכניקה שלומדים בסדנאות, זה מה שאני מנסה להגיד. אני עכשיו, יש לי גם פרויקט גדול גדול, עם, בקרוב יהיה עם רנבולום האמריקאי, שאני הולכת לבנות בובה ענקית. אוקיי, אני אדבר על זה בהמשך. anyway, מה שאני רוצה להגיד, שנשארו קצת גם מקומות, אני אשמח לפגוש אתכם, MyKMT, אנחנו נהיה קבוצה קטנה, לא גדולה, יהיה מקום לכולם, ישיבה, אני נעבור אחד לשני, יהיה מקום יותר לזוז, הדברים הולכים ומשתכללים, זה מה שאני אומרת. כנסו ללינק, מי שעוד לא נרשם, זה כדאי, זה חוג של שני מפגשים, של בינוניים מינוס פלוס, ומתקדמים מאוד. אוקיי חברים, ביי! רגע, אני אשים לו את העיניים. שנייה. זהו. עשיתי לו את העיניים, אתם רואים טיפה עם קו כזה, שהוא יראה כזה מפלצת. את העיניים אפשר לשנות, אפשר לעשות אותו חמוד, אפשר לעשות אותו קצת יותר מפחיד, אפשר לא לצבוע בכלל ואז רק עיניים צהובות או עיניים אדומות. אני ממש ממש גאה בגוסטבאסטר הזה, בכלל כל הפרידי האלה אני פשוט מאוהבת בזה. אוי, אני גוס קטן. אוי, אפשר לעשות כזה אחד על השני, רגע. אוקיי. וואי, איזה מגניב, אם אני אחבר את הכל, יאו, זה יכול להיות ממש מגניב. אני אקח עמוד ברזל, יעשה עגול, יעמיד את זה ככה, ויעשה מין מתקן עם מלא גאוסטים. Oh my God, איזה רעיון. איך, אני פשוט לפעמים, באים לי רעיונות שאני מדברת איתכם, חברים שלי. anyway, אני מאוד אשמח לראות אתכם, באמת נשאר קצת מקום. אני לא יודעת מתי אחרי זה יהיה עוד סדנאות. אז כדאי, באמת, זה, כרגע יש לנו המון כל מיני אירועים, ויכול להיות שיהיה עכשיו גם מין, לא הפסקה, אבל יהיה קצת הפוגה בין לבין, אז באמת זה הזדמנות פז, כי אנחנו לא יודעים מתי יהיה לנו עוד סדנאות. כרגע אנחנו מלאים בכל מיני אירועים גם אחרים. אז באמת, הזדמנות, חברים, שכולנו ניפגש ונעשה את זה יחד. ביי!